שלום לכולם, שלום לכם, אני מאוד נרגש. למה אני נרגש? מדוע אני נרגש? כמובן בגלל ההומאז', זה לא סתם מופע, זה לא סתם, מדובר פה על צהרי יום שישי, ה-22 לחודש, ה-22 למרץ, ואנחנו ניפגש בתיאטרון בית לסין, וזה הומאז'. אוי, כמה מרגשים אותי ההומאז'ים האלה, הומאז' לפסטיבל הזמר המזרחי, למנצח שיר מזמור. כן, אני גם כן זוכר את האבא שלי ואת הגששים משתתפים בזה. באמת יש לי זיכרון ילדות נהדר. עכשיו, מי לא משתתף? זאת אומרת, זה לא מי כן משתתף, זה מי לא משתתף. כי משתתפים כמובן האחים אסנר הדגולים, ושימי תבורי, אופירה גלוסקה, עדי כהן, איך אני אוהב את עדי כהן, קשת בן זאב, משתתפת, וכדאי לפגוש אותה וכדאי לשמוע אותה. שרון חזיז, יקירתי, אנחנו נעשה לכם דואט אם זה יהיה נהדר. אז תהיו שם איתנו ב-22 לחודש, בית לסין, עם האחים אסנר, הומאז' לפסטיבל הזמר המזרחי, למנצח שיר מזמור.